לפני 15 שנים אני זוכר משפט שחבר שלי אמר, זוג ששניהם עוסקים בחינוך בישראל לא יכולים לשרוד כלכלית. היום אשתי ואני עוסקים בחינוך, מרוויחים משכורות רגילות, לא ירשנו ירושה גדולה, לא עשינו איזה אקזיט ואין לנו עזרה חיצונית. ובכל זאת הצלחנו לייצר תיק השקעות שעומד על מעל 400,000 שקל במצטבר, ולהתנהל נכון כלכלית, ככה שאם יהיה לנו יעדים עתידיים כמו חופשה, בר מצווה וכדומה, הכסף פשוט יהיה שם. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם את השיטה שבה אנחנו כבר דוגלים מעל 10 שנים, שגרמה לנו להגדיל את ההון ככל שהזמן עובר, וללכת לישון רגועים שאנחנו יודעים שיש לנו כסף בצד שעובד ויחכה לנו כשאנחנו נצטרך אותו. אז לפני שאנחנו נצלול פנימה, חשוב לי להגיד משהו מאוד מאוד חשוב. אתם לא הולכים למצוא פה נוסחת קסם, אתם לא הולכים להתעשר מהר, ואתם לא הולכים להיות בחופש כלכלי תוך שנה. אני הולך לדבר פה על הדרך הכי נכונה והכי ריאלית, להתחיל להתנהל נכון כלכלית, ולגרום לכסף שלכם לעבוד ולגדול ככל שהזמן עובר. רוב האנשים שאני פוגש לא תמיד במינוס, לפעמים הם נמצאים במצב מאוזן, לפעמים הם אפילו מצליחים להיות בפלוס קטן בסוף החודש. הבעיה שהם מרגישים תקיעות, הם לא מצליחים לעשות איזה צעד כדי להשתפר כלכלית. הם חיים את החיים שלהם בשוטף, ופשוט זורמים, מה שיהיה יהיה. מתי זה צובט אותם? מתי שהם מגלים מישהו שמרוויח פחות מהם, ומצליח לעשות רווחים יפים בשוק ההון, שמצליח לצאת לאיזה חופשה בחול, שהם רק חולמים על חופשה כזאת. שם זה תופס אותם. הם אומרים לעצמם, איך זה הגיוני? אנחנו מרוויחים יפה. איך זה הגיוני שהוא הצליח והוא השיג את זה ואני לא? ואז הם מתחילים לחשוב, טוב, כנראה אנחנו עושים משהו לא נכון. לפעמים זה מגיע מאחד מבני הזוג. אחד מבני הזוג רוצה לעשות צעד. השני פחות בעניין, או אפילו מוריד אותו. ואז מה שנשאר זה שהם עומדים באותו מקום, לא מתקדמים, לא צומחים, ונשארים בסוג של תקיעות. אז איך בעצם הצלחנו, אשתי ואני, זוג מורים, 3 ילדים, להגיע לסכום כל כך גדול בשוק ההון ולהתנהל נכון כלכלית? הדבר הראשון זה תקציב. עשינו תקציב שמיועד למשפחה הספציפית שלנו. הדבר השני זה הגדרנו מטרות ויעדים. החלטנו מה המטרות שלנו לטווח זמן הארוך ולטווח זמן הקצר. הדבר השלישי, שילבנו בין חיסכון למטרות לבין השקעות. מטרה, וכל חיסכון למטרה ישב בהשקעה שגרמה לכסף לגדול ככל שהזמן עובר. עכשיו אני הולך לפרק כל דבר ודבר. בואו נתחיל בתקציב. כל משפחה חייב שיהיה לה תקציב. מעקב אחרי ההכנסות וההוצאות שלה. המטרה העיקרית של תקציב זה לראות שאנחנו לא מוציאים יותר ממה שאנחנו מכניסים. ולכן אנחנו נתחיל קודם כל בהכנסות שלנו, כמה אנחנו אמורים להכניס, ואחר כך נרשום את ההוצאות שלנו. ההוצאות מתחלקות לשניים, הוצאות קבועות והוצאות משתנות. אבל לפני ההוצאות הקבועות והמשתנות, יש לי משהו שאני רוצה לספר לכם. יש 4 דברים שהם חייבים להיות בראש סדר העדיפות שלנו. לפני ההוצאות הקבועות ולפני ההוצאות המשתנות. לפני שאני אספר לכם מה הם, בואו שנייה נסביר מה זה הוצאות קבועות ומשתנות. הוצאות קבועות זה הוצאות שעובדות לנו קבוע כל חודש, משכנתה, הלוואות וכדומה. ההוצאות המשתנות זה ההוצאות שלנו יש אפשרות לבחור כמה להוציא, כמו למשל קניות בסופר, בילויים, אוכל בחוץ. אז לפני שני ההוצאות האלה, יש משהו שנקרא 4 המופלאים. 4 המופלאים אלה בעצם 4 דברים שאני חייב לשים להם כסף בתחילת כל חודש, כי נותנים לי 2 דברים. דבר ראשון, ביטחון כלכלי למשפחה. דבר שני, הם יגרמו למשפחה להגשים את המטרות שלה. דבר ראשון זה קרן בלת"ם. קרן בלת"ם זה בעצם קרן שמיועדת להוצאות בלתי צפויות. כל משפחה חייבת לשים 5% מהמשכורת שלה להוצאות בלתי צפויות. הדבר השני זו קרן חירום. כל משפחה חייבת שיהיה לה בצד 3 חודשי שכר. אם אני ואשתי מרוויחים 20, אז צריך שבצד יהיה לי 60,000 שקל. מאיפה אני מביא את זה? אני לא חייב את כל הסכום במכה אחת. אני יכול להתחיל לשים כל חודש 200, 300 שקלים, עד שאני מגיע ליעד. ברגע שאני מגיע ליעד, אני יכול לעצור. הדבר השלישי, וזה הדבר הכי קשה, זה יעדים ומטרות של המשפחה. לשבת ביחד או לחוד, לרשום מהם המטרות של המשפחה שלנו. יש מטרות שנתיות, יש מטרות חד פעמיות, ויש מטרות לילדים. המטרות השנתיות זה בעצם כל מה שיש לי במהלך השנה. טיפולי רכב, אירועים משפחתיים, הוצאות לבתי ספר, כל ההוצאות שיש לי באותה שנה. אני כבר מתחיל לשים להם כסף בצד, כדי שהגיע אותה מטרה יהיה לי את הכסף. הדבר הבא זה יעדים חד פעמיים, כמו למשל החלפה של רכב. אני יודע למשל שעוד 4 שנים אני כבר אצטרך להחליף את הרכב. אז אני כבר פותח תוכנית חיסכון לאותו רכב שאני עתיד לקנות, ולא מחכה שהרכב ישבוק חיים, ואז לקחת איזו הלוואה שתעזור לי לעבור לרכב הבא. ישנם עוד יעדים חד פעמיים, כמו למשל שיפוץ של הבית, או פתיחה של עסק,
או למשל לעשות תואר שני בעתיד. אלה יעדים חד פעמיים. היעדים האחרונים זה יעדים לילדים. כל משפחה יש לה את היעדים שלה. נגיד, ואני רוצה לעשות לילד שלי בר מצווה בבית מלון ולהזמין את כל המשפחה. אני צריך לחשב מה הסכום שאני אצטרך, ולגזור כמה אני כבר מעכשיו מתחיל לחסוך כל חודש כדי שאני אגשים את אותה מטרה. כלומר שכל מטרה צריכה להיות ריאלית. אי אפשר לבחור מטרה שהיא לא מתאימה לתקציב שלי ולא מתאימה להכנסה שלי. ולכן המטרות חייבות להיות מדויקות וריאליות, משהו שאני אוכל באמת להשיג אותו. הדבר הבא והכי חשוב זה ביטוחים. יש 4 ביטוחים שהם בגדר חובה. ביטוח חיים, ביטוח מחלות קשות, ביטוח בריאות וביטוח סיעודי. אלה ביטוחים שהם בגדר חובה, כי אם חס וחלילה אני אצטרך את אחד מהם ולא יהיה לי את הכסף, מדובר פה בסכום מאוד מאוד גדול שיכול ממש למוטט את הכלכלה של המשפחה. לאחר ששמתי כסף לאותם 4 מופלאים, נשארו לי את ההוצאות הקבועות, שאלה הצעות שהן חובה, יורדות כל חודש, משכנתא, הלוואות וכדומה, ולאחר מכן מה שנשאר מכתיב לי את רמת החיים. אלה בעצם הולכים להוצאות המשתנות, ולכן אני צריך לראות איך אני שם כסף לכל אחד מהדברים האלה, במטרה שאני עדיין מסיים את החודש בפלוס. אז אם הגעתם עד לכאן, נראה שחשוב לכם לגרום לכסף שלכם לעבוד, ולא רק לשרוד את החודש. אבל אם אתם רוצים להבין איך לבנות תקציב שמתאים לכם, לבחור יעדים בצורה נכונה, לדעת איך ואיפה להשקיע בלי טעויות יקרות, ולמנוע הרבה תסכול, לחץ והפסדים במהלך הדרך. אני מזמין אתכם לפגישת אפיון אישית ללא עלות. בפגישה נבין איפה אתם עומדים היום, ואני אציג בפניכם תוכנית כלכלית מסודרת לטווח זמן הארוך, שתעזור לכם להגשים את המטרות שלכם. התוכנית תשלב בין התנהלות כלכלית נכונה לבין עולם ההשקעות, תגרום לכסף שלכם לעבוד ולתת לכם אפשרות ללכת לישון רגועים, כאשר אם יגיע בעתיד הוצאה בלתי צפויה או איזה אירוע משפחתי, הכסף פשוט יהיה שם. הקישור להשארת פרטים נמצא כאן למטה, אם זה מדבר אליכם אני אשמח להכיר.